ללחוץ עליהם. מה היא עושה? מה זה צריך להיות? מוצאים לך דם ואת מחייכת? פיק פיק. אם זה הסולה? אם זה הסולה? וידיים מחייכת. מה זה צריך להיות? מה זה כל החיוכים האלה? מה עושים לי? לא! אסור לקחת את המחט. פיק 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 פיק. כמה עוד? עוד טיפה, עוד טיפה. סיסו ושמחו על הידיים של החולים. צלם את היד. לא, שמת. אנחנו נראים נורא. זהו? סיימנו? תחזיקה פה. הנה, אני אחזיקה. רגע, ממי, רגע. פיק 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 פיק. רגע, ממי, רגע. מה קרה? מה קרה? ראית כמה דם לקחו לך? מיק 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 מיק. בוא נראה אם הפסיק. רגע. לא הפסיק, רגע, ממי. Bancho, can't you see I'm burning? Bancho, pick, pick, pick. מה זה? הנה גנצ'ו. זה מעט מדי, לא? מה? מעט מדי, לא? זה בסדר, כאילו. לא, עד דרכם. לא, העניין הוא שזה רק לא יקרש, כי פתאום זה גם נקרש להם. לא יודעת מה עובר עליהם לפעמים. במעבדה. יורד עדיין דם, רגע, ממי. גנצ'ו.